שלום לכם מהכנסת, אנחנו כאן עם עדכון חדשות כלכלי של ערוץ 99, ערוץ הכנסת ודה מרקר. אנחנו רוצים לדבר על נתוני הדיור. לפי הנתונים של השמאי הממשלתי הראשי שפורצמו השבוע, יש גידול ברבע השני, אפריל עד יוני 2015. ישראל אייכלר, הציבור לא מאמין למדינה, לממשלה שהיא תוריד את מחירי הנדלן? אני רוצה להגיד לך שהייתי זוג צעיר, שאלתי על דירה, אמרו לי זה עולה 30,000 דולר, אבל כדאי לחכות כי כבר יותר זה לא יכול לעלות. דירה בירושלים 30,000 דולר זה גזל עושק, תחכה קצת. חיכיתי שנה, חיכיתי שנתיים, עכשיו עברו כבר 40 שנה והדירות לא הוזלו. כך שאם יש לנו... וגם יאיר לפיד, שר האוצר הקודם, אמר לפני כשנתיים כמדומני, לצעירים, אל תקנו דירה, המחירים יוזלו, בינתיים הם רק עלו. את זה יכול להגיד רק אדם שיש לו דירה ומעולם לא עסק בזה, אבל מי שמחפש דירות ויודע ש... ומדבר עם אנשים, אני יושב ראש הוועדה לפניות הציבור, אני יודע את המצוקה. יש פה פער אדיר בין המציאות שבאים אנשים מחוץ לארץ ומשקיעים וקונים דירות ובונים דירות ורואים בניינים, אבל מי שקונה אותם זה לא אזרחים ישראלים, כי אין להם שום אפשרות לעשות את זה. האשמה המרכזית, בזה אני מסכים עם חברת הכנסת בירן, זו הייתה הממשלה שעשתה את חוק המכרזים שקבע שמי שנותן יותר כסף מקבל קרקעות לפי המרבה במחיר. זה גרם להאצה נוראה שאנחנו נסבול ממנה כל עוד שלא נשלים את הפער, והאזרחים לא מאמינים שבעשור הקרוב יוכלו להשלים את הפער עם הביורוקרטיה הישראלית, ושוב אנחנו מגיעים לביורוקרטיה שמעכבת כל דבר. חברת הכנסת בירן, לך כמדומני אין דירה בבעלותך. לא, וגם לא נראה ש... את גרה בשכירות בירושלים. מה אומרים החברים שלך, הדור שלך, שבעצם אין להם דירה? אני, כשאני מעבירה את כל החברים שלי בראש, אני ממש מתקשה למצוא כאלה שקנו דירה או חושבים שיוכלו לקנות דירה בזמן הקרוב. עכשיו חשוב להגיד שלממשלה הזאת אף אחד לא מאמין, אפילו בתחום אחר, על החיסכון לכל ילד, דחו את זה שזה לא יהיה שנה, אלא יהיה שנה אחרי זה, כי אפילו פקידי האוצר מחכים שהממשלה תתפרק והם יוכלו שלא להיכנס לזה. אבל לגבי הדיור... לגבי הדיור, אני חושבת שדבר שאני מאמינה לכחלון, שר האוצר, יש כוונות טובות. אין ספק גם שהוא הולך למצוא את עצמו האשם של ביבי, כמו שביבי האשים את אולמרט והאשים אפילו את בן גוריון, הוא הולך להאשים גם את כחלון. אני בגדול חושבת שיש כאן צעדים חיוביים, ואני כן מפרגנת אליהם. אבל מצד שני, זה חצי דרך ולא. אני כן לדוגמה. נגיד העניין של מחיר למשתכן. זה נשמע יותר טוב ממעם, איפה זה נשמע איזה שיפור, אבל עדיין אין שום ערובה לזה שזה באמת יוריד את מחירי הדיור. כשבלונדון ובניו יורק, שאתה לא יכול להאשים אותם, זה לא ברית המועצות בימי הזה. בלונדון ובניו יורק, כשאדם נותנים לו היתר לבנות על קרקעות מדינה, לבנות בניין רב קומות, הוא מתבקש לתת 30%, אפילו 35% מהדירות שהוא בונה, למלאי ציבורי, שהמדינה מחליטה איך לתת אותו ולהפוך אותו לדיור בר השגה. כחלון לא מעז לעשות את הצעד הזה. הוא לא מעז באמת לעשות מה שיגדיל את הצע הדירות. ובגלל זה אני שוב קצת, הכוונות שלו טובות, גם אני, ומסתבר שגם הציבור סקפטי מאוד לגבי היכולות. לגבי הסחירות, אולי משפט לגבי הסחירות. רגע, לפני הסחירות, נדב ליסובסקי, הנתונים האחרונים של השמאי הממשלתי הראשי, מוכיחים שהציבור לא מאמין לממשלה שתוריד את מחירי הדירות? אולי הוא מאמין, אבל הוא פועל הפוך. זאת אומרת, אמונה טוב, אבל כמו שהוא אמר, אם הוא יחכה 40 שנה ולא תהיה לו דירה, אז קודם כל שתהיה דירה ואחר כך נבדוק עם המשטרה. זאת אומרת, לילדים זה אולי יעזור. הנתונים מאוד פשוטים, החל מהרבעון הראשון כבר של 2015, המשקיעים, משקלם הולך וגדל, וכל הדיבורים על מס רכישה וכדומה מה עשה, בעצם מה שקונים... על מס רכישה על השקעות. בעצם מה שקונים משקיעים בשנה אחת, קרה בחצי שנה, אז בזה כך לא נצליח. בחצי שנה אולי לא יהיה הרבה משקיעים, כי כולם כבר קנו בחצי שנה הראשונה. אז עוד פעם, כוונות טובות, ביצוע פחות, כי הנתונים אומרים שחצי שנה 70,000 דירות נמכרו. בקצב הזה זה בערך 20-30 אלף דירות יותר מה שנמכרו בכל שנת 2014. אני הצעתי הצעה פשוטה מאוד. כמה פעמים, העניין של פיצול דירות. אני מדבר על העניין של ההורים. היום ההורים, הילדים יצאו מהבית, יש עשרות אלפי דירות שההורים יכולים, שיש להם יותר מ-100 מטר, יכולים להפריש 35 מטר, לעשות להם דירונת קטנה באופן חוקי, עם תנאים שהצבנו בחוק. יש אבל מקום לתשתיות, לחניות. בסדר, אז אנחנו יודעים שתהיה... לא, אנחנו לא הולכים לחלק דירה לעשרה דיירים כמו שסלאמס, אלא שכל דירה יכולה לקחת דייר אחד בלבד. אם יש בניין של 20, אז נוסיף עוד זוג צעיר או סטודנטים. זה יוזיל את מחירי השכירות בכל הארץ בצורה מדהימה.
וזה לא עולה כסף בתקציב המדינה, והצעתי את זה כמה פעמים ודחו את זה בממשלות קודמות, ממשלה שאני חבר בה, ממשלה שאני חבר בה, ועדת שרים אישרה את זה, אבל כחלון, ואני מאוד מאוד מעריך, כולנו מעריכים את כחלון, קיבל איום מאיזה ראש עיר, שהוא יקומם עליו את ראשי הערים בגלל שאלת התשתיות, והוא נסוג. אני מבקש מכחלון עוד פעם, תשחרר, תתחיל לשחרר, תוריד את מחירי השכירות, ואז אם אתה מוריד את מחירי השכירות, אתה מתחיל ליצור איזושהי אווירה של זוגות צעירים, תהיה אפשרות, תהיה איזו אופציה. הרי אוכלים להם את כל השכירות, אוכלת להם את כל המשכורת. הם לעולם לא יגיעו לכלום. מיכל בירן, מה צריך לעשות כדי להוזיל את מחירי הדירות? אני חושבת שאמרתי באמת את הכיוון. הכיוון הוא התערבות יותר משמעותית, ודמיין לעצמך שיהיו עוד הרבה דירות שהמדינה כן בונה, או פשוט לוקחת מכל קבלן שנותנת לו את ההיתר לבנות מבניין רב קומות, מספיק כדי שהוא ירוויח, זה שוק חופשי, אחרת אף אחד לא יבנה, אבל גם מספיק כדי שיהיה מלאי שבו המדינה תחליט מה הקריטריונים לדיור בר השגה, לזוגות צעירים. הדבר הזה שפתאום יהיו דירות במחיר נורמלי, אני חושבת שזה ישפיע גם על כל השוק, כי פתאום אנשים יזכרו מה אמור להיות מחירה של דירה, ולא המחירים המופקעים האלה שאנחנו שומעים עליהם מדי יום. אגב, זה שנותנים לסוכנות היהודית לנהל את זה, את הדיור הציבורי, שזה כאילו איזו תוספת חיובית, שסוף סוף בונים דיור ציבורי אחרי שנים, ואנחנו בתחתית הטבלה של העולם המערבי בכמות דיור ציבורי לנפש, סוף סוף כבר מוסיפים דרך הסוכנות היהודית. גם זה לא הקמת המדינה. מתי להערכתך ירדו מחירי הדיור? אם בכלל. בקצב הזה, עם ממשלת נתניהו, הם לא ירדו מחירי הדיור. הממשלה אחרת גם. חבר הכנסת ישראל אייכלר, חבר הקואליציה, מתי ירדו מחירי הדיור להערכתך? אני לא רוצה להגיד, אם תהיה חס וחלילה בריחה המונית, חוץ מזה אני לא רואה שום אפשרות שהביורוקרטיה תשתנה. אם הביורוקרטיה תשתנה, וכחלון יצליח לעשות עיקופים לכל הביורוקרטיה, אז מה שאתה אמרת שזה בלתי אפשרי בגלל הביורוקרטיה, זה הפתרון. נדב יסובסקי? אני לא רוצה להכניס פוליטיקה, אני חושב שאם יקרו כמה ניסים ביחד, כולל הוזלת מחיר הקרקע, הכנסת עובדים, שזה עוד צוואר בקבוק, והעלאת ריבית, הכל ביחד, עוד שנתיים, שלוש, אולי תתחיל לראות איזה שהם מיתון, אני לא יודע אפילו אם הוזלה. זהו, אני לא מדבר על הוזלה, לא תהיה הוזלה, אבל לפחות שיהיה התמתנות בעליות. היו תקופות שלא היו עליות גדולות. זה מה שאפשר לצפות. אסור להגיד לאזרחים שיוזילו דירות. זה פשוט אשליה. אגב, אם המשכורות כאן היו עולות ולא תקועות, בסופו של דבר מה שחשוב זה הפער. בגלל שהמשכורות תקועות, אבל העלות של הדיור עולה ועולה, אנשים לא יכולים לחיות כאן. וצריכים יותר משכורות כדי לקנות דירה. וכמובן, כל מה שאנחנו אומרים כאן זה לא בגדר ייעוץ למי שצופה בנו, אלא בעצם כל אחד מביא את עמדתו הפרטית. ואין לנו בשורה גם היום לרוכשי הדירות. תודה רבה לחברת הכנסת מיכל בירן, לחבר הכנסת ישראל אייכלר ולנדב ליסובסקי.